גלוטן, אני חושבת שזה בלתי נמנע שנכין עוגה. חובה עוגה. עכשיו, לא סתם עוגה, אנחנו נתחיל בלהכין את אותה עוגה. יש פה מיליון מצרכים. נכון, כי אנחנו בעצם נכין שתיים. שתי עוגות. כן, הבסיס זה אותו בסיס, זה עוגה שבמקום לשים בקיעה מחסמים בתחינה. התחינה עם אבקת אפייה עושה אפקט ממש כמו של קמח. זה גם לחם תחינה. משוגע. אז על אותו עיקרון אנחנו עושים עוגה, מתחינה עם אבקת אפייה, אבל בשביל הגיוון אנחנו נעשה אותה בשני טעמים. עומר יעשה בננה ושוקולד צ'יפס, ואני אעשה עוגת גזר. אז אנחנו מתחילים שנינו מהבסיס. שלוש ביצים. שלוש ביצים. תשמעי, זה אחלה קונספט לתוכנית שעושים את זה. הצד שלו, הצד שלה כזה. נקרא לזה הסיר שלו, הסיר שלה. כן. הילד שלו, הילד שלה. וואי, אנחנו חייבים להוציא ספר מתכונים לילדים. מאויר כזה. מאויר, אתה יודע מי מאייר הכי יפה בעולם. זה אני יודע. אבא שלי, לפני שהוא למד בישול, הוא חשב שהוא הולך להיות צייר, ולכן הוא בעצם נסע ללמוד אומנות, והוא מצייר מדהים. אני מגניבה גם לך טיפה תמצית וניל לתוך הבלילה. קדימה, מה עוד להוסיף? עכשיו אנחנו מוסיפים טחינה, בערך 3/4 כוס לכל עוגה, גם לעומר. עכשיו, מי שלא אוהב טחינה, לגמרי, מי שלא אוהב טחינה שלא יחשוש, אין פה טעם של טחינה, הטחינה רק עושה איזשהו אפקט במרקם. תוסיף סוכר. את מרגישה היום כאימא לילד שמגיעים לגן את כל האלרגיות והדברים שיש היום? תשמע, איכשהו יצא שבגן של הילד שלי אין עניין סביב אלרגיות, אין לנו אף ילד עם איזה אלרגיה מסכנת חיים, עוד אף פעם לא אמרו לנו לא להביא משהו לגן, אבל אני שומעת את הסיפורים מסביב, יש ילדים עם אלרגיות מסכנות חיים, והם צריכים לבוא לגן עם סייעת ששומרת עליהם, שהם לא אוכלים את ה... וזה הכל עניין של תשומת לב פשוט של הגננת, כן. שצריכה להקפיד על הדברים האלה. נכון, עכשיו גננת שיש לה, לא יודעת, בין 20 ל-30 ילדים על הראש, לא יכולה להיות כל הזמן בתשומת לב על ילד אחד. אחרי התחינה, סוכר. לכל אחד מאיתנו יש קצת קורנפלור, אליו מערבבים כפית של אבקת אפייה, וכפית של סודה לשתייה, זה ידפיח לנו את העוגה יפה. משפחה, אווריריות. את זה, את המרכיבים, מה שנקרא המרכיבים היבשים, אנחנו נוסיף בסוף. בינתיים אתה בננות וצ'וקולד צ'יפס, תכניס... ובננות מה? חיתוך... או שתמעך אותם, או שתחתוך אותם איך שאתה אוהב, אפשר אחת ואחת. אני הולך על שיטת המעיכה היום. בבקשה. אני מועך בתוכה. אני את הגזר שלי אגרד בפומפייה. תוסיף את היבשים שלך. אוקיי, עד היום. אני לעוגת גזר הוספתי גזר, אני מוסיפה קינמון, אני מוסיפה צימוקים, ואני מוסיפה פקנים. האמת? מה זה קל להכין? תכף תראה כשזה יוצא מהתנור. זה לא עוגה שאיזה באסה היא ללא גלוטן, אבל זה מה יש. זו עוגה מטורפת, גם בלי קשר לזה שהיא ללא גלוטן. אני מכינה אותה בבית כל הזמן. המרכיבים היבשים שלי זה קצת קורנפלור, אבקת אפייה וסודה לשתייה. אני כבר הוספתי. תביא לנו שתי תבניות. בבקשה, תבניות. הנה אחת לך, תבנית מותרת, יפהפייה. יכולה לקחת אותה כפי שהיא, את יכולה לקחת אותה לגן. ולא צריך נייר אפייה, היא כבר נון-סטיק, מה שנקרא, לא נדבקת. מה, 3/4 כזה? המסה נכנס לך בול בתבנית. חישבתי, יאללה. גם קצת קליפת תפוז, כי תפוז וגזר זה שילוב מעולה. מה, איזה כיף זה. קדימה. יאללה, אתה יש לך שתי ידיים? יש לי שתי ידיים, אבל אני לא צריך לפתוח. בסדר. שלק. 180 מעלות, בין חצי שעה ל-40 דקות על טורבו, כדי שהחום יתפזר בצורה אחידה והעוגה תיאפה באופן שווה. אעביר לזה ניגוב. אני אעביר לזה ניגוב ודביש. יש לנו את זה. אתה רוצה לבוא איתי לתנור, להביא את העוגות? כל פעם שקורא לך לבוא איתי לתנור, אני מראה קצת מעשה אמי וטאמי כזה, כאילו אני הולך לדחוף אותו, את המחשפה. זאת נראה לי שלך, את רואה? זה חם? זה חם. וואי, וואי, וואי. אפשר לקחת את זה איתכם, להגיש את זה כמובן ככה ישר, לבוא לגן, לכיתה, טה-טה-טה-טה-טה, כזה בראשם. איך הוא נכנס כבר לתפקיד לגן ולכיתה? היי, הגננת שושנה, תודה שהזמנת אותנו היום לאכול עוגה. אני רוצה להזכיר לכם שלפני כמה תוכניות, עומר בכלל לא זכר שבאים כל יום לגן. בוא נאכל את העוגה הזאת. רק שיבינו את המרקם, ויראו שלא בילפתי. את בחיים לא מבלפת. נכון, אני בן אדם מאוד אמין. המרקם הוא אוורירי וקצת פירורי, כמו של עוגה בחושה עם גלוטן. זאת העוגה של עומר, שהיא עם צ'וקולד צ'יפס ובננה. תכף נפרוס גם מהעוגת גזר, כי אני רוצה לטעום מהגזר, זה אחת החביבות עליי. הייתה תוכנית מה זה כיפית. לא. אני מת על תוכניות שיש להן איזה מסר כזה, את יודעת, כי רגישויות לאוכל, דיאטיות מצלמות עם אוכל, זה מה שנורא נורא רגיש לכל בן אדם, בטח ובטח כשאתה בן אדם קטנצ'יק. ואפשר היום לפתור את זה בשלל דרכים. די בקלות, נכון. די בקלות, ובלי לגרום לו גם להרגיש שונה. חריג או... כן. נכון, אני מאוד מסכימה. לא שיש משהו רע בלהיות שונה, כן, תהיו שונים, מה קרה?
תביאי גם פרוסה מזה. כך, אחד לכל יד. הנה, אתה כבר מוכן לילדים, אחד לכל יד. היה, מה זה כיף, תודה שהייתם איתנו. תכינו את זה בבית, כן, קליפה. ונתראה בפעם הבאה.